קלטת? מה זה? כן, מה זה? מה הדבר המשונה הזה? כן, מה ראינו שם? מה ראינו? וואו, הנה, תראה. זה כמו, מה זה? כמו צבוע, משהו. טיגרס, לא? כן, לאן הוא הלך? בואו נראה לאן הוא הלך. הנה הוא שם, הנה הוא, אתה רואה אותו? צריך לצד השני, אולי נראה אותו מהצד השני? הנה הוא בא אלינו, הנה הוא בא לגדל. וואו, הוא בא אלינו. אוי, שם עוד אחד, יעלי לי. הנה הוא בא אלינו, הנה הוא. וואו. והנה בא עוד אחד. זה סרבל. כן. הנה, אתה רואה? הנה הוא בא, הנה עוד אחד. הנה הוא קרוב. וואו, זה מעניין. כן. נכון. הנה הוא קרוב אלינו. אנחנו יש לנו גדר, הנה עוד אחד, הם רק באים להגיד לנו שלום. הנה הוא מתקרב, שלום, הנה הוא. זה יפה, זה חייב.